יש לנו פה קרוון חדש במשקל של 750 קילו. זה אומר שכל כלי רכב יכול לגרור את הקרוון הזה. קרוון מאוד מפואר. יש לנו פה רשת נגד יתושים. יש פה פינת ישיבה שנפתחת גם כן למיטה. יש לנו פה מזגן, ארונות מעל המיטה, מיטה זוגית עם ארגז מצעים. יש לנו כאן מטבח, קלפות מלמעלה, כל עם פיסטונים, מנעולים שלא ייפתח בנסיעה, מטבח תחתון, מקרר, שירותים ומקלחת, חלונות עם רשת ווילון. זה הקרוון.